זהו, אל תיגע. למה אין פלאש? זה הפלאש. יש מתן, קום. לא רואים, קוסאמק, בוא, לך לאור, לך לאור, יאללה, כנס אבל עם האור, כנס, יאללה, למועדון. אפי, מההתחלה, אפי. דוד, כנס, יאללה, אפי. רגע, אנחנו גם רוצים לראות, בוא לפה. בואו, כולם. סימוק. נשים מהצדה. לכו אחורה. לא הבנתי, מה אתה חסמנית? הלאה, אפי, נו, אפי. אפי, נו, תעשה וורק, זוז אחורה. דודו, תחזיק את הזדווית. תן פליי. 3. 4. עכשיו הצד המיוחד. עכשיו סלואו, רגע, סלואו אפי. לעזור לך. אני גם שקול מצולם. הלאה, תחזרו לרגע. אפי עם הרגל, אפי. יש עוד דקה לשיר, נו, תעשו איזה משהו. כנס עכשיו, אפי. הופה, עומר. אפי, תן גיח. הלאה, עומר, איך עוצרים את זה, עומר? תלחץ לי את היד שידעו שאני רגע, זה האנד 1, תראו 2, 3. זה הקפוצ'ון שלי. זהו, אני לחצתי להם יד, הנה היד שלי זה... דודו, זאתי הפתחנית יעני של היום. פארטי. תכף לכו אחורה, תעשו לי. תנו לי פארטי, ככה. לא, תכף לכו אחורה, תראו לי ככה, פארטי. הנה זה באשדוד, יום לפני שהם נוסעים לבת ים. יאזה, מחר אנחנו מראים לך את זה, יאזה. יאללה, זהו. אותו מקום של המצלמה.